בנות, חברות, אמהות מקסימות. אני רוצה לספר לכם, הגעתי לסטודיו קסום בדרום תל אביב שקוראים לו נוקילה. מדובר בסטודיו של מעצבת בגדי ילדים. יש כאן דברים מדהימים, מדהימים, מדהימים. ואני רוצה לספר לכם שנוקילה מגיעה להתארח אצלי בבוסט כחנות פופ-אפ ביחד עם מג'מריה. אני תכף אספר לכם איזו הפתעה עומדת להיות. באותם ימים שנוקילה תשתתף בבוסט כחנות פופ-אפ, היא למעשה עומדת למכור לא מעט בגדים בהנחות, כשההכנסות מהמחירות למעשה הולכות לטובת מג'מריה, שכבר שרון תרחיב את הדיבור, אבל יש פה איזה שוס, איזה קטע מבריק אחד, שאני חושבת שאין אימא אחת שתוכל להרשות לעצמה לפספס את המחירה. אני מעבירה את המצלמה לכיוונה של שרון. שרון יקירתי, ספרי לי בבקשה, מה אנחנו הולכים לעשות? איזה כיף גדול יהיה לנו, ומה זה... קודם כל 25-26 לדצמבר, נכון? לסיים את השנה בכיף. ובתכשיטים ובשמלות מסתובבות. אין ילדה קטנה שלא אוהבת את הסמלה הזאת, והן חייבות שהיא תסתובב, נכון? אוקיי. אז כל השמלות של נוקילה הן כל כך נוחות, נעימות ומסתובבות. ולמה אני מדברת על בגדים? כי שיתוף הפעולה שלי עם נוקילה מתבטא בזה שזאת עכשיו סמלה שחורה רגילה, אבל בעוד מספר ימים יוצאת מהתפירה סמלה עם מדפסים של מג'מריה, ש10-15% מכל ההכנסות של השמלות יגיעו למג'מריה, ובמחירה מכל סמלה שתימכר גם 5% מועברים למג'מריה, כך שגם כמו שאני אוהבת, גם הנאה, גם תרומה, ובעיקר אנחנו ניפגש אצל רוני בבוסט. איזה כיף! איזה כיף!